יש לי תשובה, כתבה ריקי זקן. יש לי תשובה, והיא הרגע הזה. יש תשובה, וזה שלום, ולעוף עם החלום. יש לי תשובה, אף פעם לא מאוחר. יש לי תשובה, לעשות היום, לא לחכות, למחר. יש לי תשובה, כל אחד נולד עם כישרון. יש לי תשובה, להיות שונה זה פתרון. יש לי תשובה, והיא לדמיין את הטוב ביותר. יש לי תשובה, הכל יהיה בסדר. יש לי תשובה, והיא לחיות בשמחה, כי היא מתגלגלת, ותמיד היא מצליחה. התשובה היא סליחה בלב שלם, ואם נשבר, אז אפשר לתקן. לשמור על הלב, בלעדיו לא נוכל, ולאהוב מעכשיו ועד בכלל.